קוראים לי ג'וזף שיבלי, אני דור רביעי למשפחת דייגים, אני ערבי נוצרי, נשוי פלוס שתיים, וגר ביפו ונולדתי ביפו. אנחנו שלושה אחים שגדלנו לאבא דייג, כל אחד רכש לעצמו ספינה בנפרד כדי לפתוח בית ולהתחתן ולגדל ילדים, ועם השנים ענף הדייג קרס. והגענו למצב היום שכמה שנים לא היה לנו מה להתפרנס וניסינו לעבוד בחוץ ודייג שאתה מוציא אותו מהמים הוא מתחיל להיות גוסס. אנשי הנדלן מנסים לדחוק אותנו לפינות, לקחת לנו את המחסנים, את הרציפים והפכו את הנמל שלנו למין נדלן, לטיילת, לתפורה בוא נגיד ככה. הם רוצים להפוך את הסירות דייג לממש תפורה. הילדים שלי קטנים, הבת שלי בת שבע והבן שלי הוא בן שנה וחצי, אבל כן, אני לוקח אותם איתי לסיבוב בים ואני נותן להם לנשום מה זה ים. הילדים שלי גם אוהבים את זה, אבל דור חמישי לדייג, אני לא חושב שזה יהיה, לצערי, אבל תמיד הם ינשמו את הים ואת הסירות ואת הנמל עצמו. אי אפשר להפריד אותנו מהנמל.